כאן, בכפר מנדה, בגליל, עם עלי טהא. עם עלי טהא ממנדה. ממנדה, כפר מנדה. מה שלומך? בסדר גמור. בעד מי תצביע, עלי? בעד ש"ס. ש"ס? כן. למה? החרדים כמו הערבים, כל מה שחל על החרדים חל על הערבים. אתה בטח בהתלבטות איומה, כי עכשיו בתוך ש"ס יש פיצול, אלי ישי לפה, אריה דרעי לשם, מה? עם מי תלך? אני רק הולך עם תנועת ש"ס, ובראשה שעומד הרב אריה דרעי. לא עוזבים בית. ותאמין לי, בטח שלא בית כזה. ולא בית כזה. יש פה בכפר מנדה עוד הרבה ש"סניקים כמוך? מלא. מלא ש"סניקים? מה אתה אומר? מה להצביע בבחירות הקרובות? רע"מ, תע"ל, חד"ש, מה אתה אומר? מפלגת עבודה. אני לא מבין בזה בכלל, איך לא מבין, מהשם נרגילה הכי טוב. אני אכוון לשעת מפלגת העבודה. אז אתה קבלן קולות פה בכפר? אני לא קבלן, קודם כל. תדע לי 40 שנה מפלגת העבודה. מה אתה אומר? אני רק ש"ס. רק ש"ס? מי מנצח בקלפים? אתה? כן. כי הוא עושה את הרשימות. מי אתה מצביע? לטייבה. למי? לטייבה. טיבי? טיבי. אין כמו טיבי, אה? טייבה. איזה איש מתוק. זה חבר שלי של הבית. באמת? הוא חבר? כן. שלום לבולגרים של יפו. שלום. דוברי דושו. הייתי בכפר מנדה בגליל. כן. למי מצביעים שם האנשים? ניחוש. לליכוד. לליכוד. לא. לא, לבית היהודי. לא. ש"ס. ש"ס, מי אמר ש"ס? אתה בולגרי? לא. סליחה, זה פרלמנט של בולגרים. סליחה. כן. מה יותר כדאי להצביע? אלי ישי או דרעי? יש פיצול עכשיו. איך אומרים בבולגרית? זהו גורסוס, ההוא גורסוס. מה זה אומר? זה נבלה וזה טרפה. מה שאמרתי קודם. הייתי צריך לנחש. יש רע"מ, תע"ל, בל"ד, חד"ש. מה ההבדל ביניהם? אני מכבד את כולם. שידאגו לעיריית סכנין, שידאגו לכפר שלי, לכפר מנדה, לנצרת, לתשתיות, לבריכת שחייה, למגרש כדורגל, לתאורת רחובות. אתה רואה שאתה מגזים, עלי? אתה עבדת גם בבניין? כן. פועל או קבלן? לא, מנהל. זאת הבעיה, שכל הערבים קבלנים והיהודים רק פועלים. נכון? אתה מדבר להפך. אל תשתגלתי חיפה גם... למה לא תיתנו לנו גם להתקדם, שגם אנחנו פעם אחת מנהלים, קבלנים, לא מגיע לנו? רק כל הזמן אתם למעלה? אתם לא נותנים לנו, לא? לא, אתם לא נותנים לנו. מגזים. אתה רוצה תשתיות למגזר הערבי? כן, אני רוצה רחוב, מסודר, נקי. מה תעשה עם זה? זה לא בשבילך. לא, אני חי במדינת ישראל, מה שאני רואה בכרמיאל. לא, אתה חי בכפר ערבי, זה לא מדינת ישראל. אז מה? אני רוצה שוויון עם המגזר היהודי. אתה ממש רוצה להיות אזרח שווה זכויות? כן. בעיה. איך זה שכל הערבים עשירים והיהודים אין להם כסף לגמור את החודש? איך זה קרה? אתה מדבר הפוך. אני אמרתי לך, באת הפוך. לא באת מהדלת, מחלון, הפוך. עם מי היית רוצה שש"ס ילכו אחרי הבחירות? עם איזה קואליציה? אני לא מחליט... למפלגת העבודה או לליכוד? לא, אני לא מחליט. מי שמחליט, יש לנו מועצת החכמים. אבל מועצת החכמים הם יהודים, חרדים, מה זה קשור אליך? לא, זה קשור אליי, אני... הם לא רואים אותך ממטר, לא, אתה טועה בגדול. אתה בעד חברות כנסת? בש"ס? לא. ובכלל? בכלל זה לא מעניין אותי. אתה אוהב את מרב מיכאלי, את פועלה? מי זאת? איזה חברות כנסת של ש"ס מוצאות חן בעיניך? אישה? אין. למה? זה הנוהג אצלהם. לא מתאים. לא מתאים. לא, אישה לא יכולה להיות חברת כנסת. לא, במקום אחר יכולה. אצלהם אי אפשר. אי אפשר. כן. כי אנחנו לא חלילה בעד שוויון נשים או משהו כזה. אצלנו נקודה אסור. אסור. לא יעזור לך בית דין, אסור. אתה בעד שהחרדים יתגייסו לצבא? מי שלא לומד תורה, שיתגייס לצבא. אתה לומד תורה? מי? לא, אני לומד בקוראן שלי. מי יתגייס לצבא קודם, הערבים או החרדים? לא עושה, לא עושה. הדרוזים כבר מתגייסים. כן. לא עושה ולא עושה. ערבים. ערבים יותר. הערבים יתגייסו קודם? כן. זה מה שאתה אומר? מי צריך להתגייס קודם, חרדים או ערבים? בעיה. מה ההבדל בעצם בין המפלגות הערביות, אתם יודעים? כל הכבוד למפלגות הערביות. מה עשו לנו? כל הזמן הם דואגים
מאחורי הגבול. לפלסטין. כל אחד דואג לתחת שלו. איך זה שחברי כנסת של ש"ס אוהבים במיוחד להיכנס לכלא? יש כבר כמה. איך זה קרה? עבור על זה, אני לא רוצה לענות לזה. מה? אל תשאל אותי את השאלה הזאת. בסדר. איזה תמונות יפות יש פה, אתה ואריה דרעי, ועוד תמונה שלך עם דרעי, ועוד תמונה עם דרעי, מלא תמונות עם דרעי. מלך ירדן אין לו כל כך הרבה תמונות. אז יש תמונה אחת עם חוסיין ומלא תמונות... מה, שמת את אריה דרעי מעל המלך חוסיין? כאילו, יותר חשוב? בשבילי? כן. לא הייתה לי כוונה לשים את התמונות ככה, לא. זה לא... הנה, גם יש לי תמונה עם אטיאס. עם אטיאס, עם אריאל אטיאס. כן. אז מה תסביר בבחירות? Всички обещават, ама никой не изпълнява. מה זה אומר? כולם מבטיחים, אבל לא מקיימים. כשהלכתי להתחתן, הבטיחו לי ערים ונפלאות. כן? ועוד מה התגעגעו, קח אותה, היא בולגריה. אחרי החתונה, מסתבר, לא קיבלתי שום דבר ממה שהבטיחו לי. אותו דבר זה הבחירות.